חבר הכנסת דני דנון, לשעבר שגריר ישראל באו"ם, חבר ועדת חוץ וביטחון, שלום חבר הכנסת דנון. שלום, ערב טוב. אז איך אתה מפרש את האיתותים החיוביים האלה, נגדיר את זה כך שאנחנו שומעים ביממה האחרונה, על אפשרות של הסדר כזה שימנע מלחמה בצפון? ברור לכולם שבסופו של תהליך חיזבאללה לא יהיה על הגדר. השאלה אם זה יקרה אחרי מאמץ צבאי שלנו או בהסדר לפני. ההיגיון והשכל הישר אומר שאפשר להגיע להסכמות לפני אימות צבאי. אבל מכיוון שאנחנו מתמודדים מול שחקנים שהם לא רציונליים, לכן לא תמיד יש שם שכל ישר. כנראה שהם יצטרכו כן להרגיש את נחת הזרועה של מדינת ישראל, את הכוח של צה"ל, של חיל האוויר, ואז אחרי סבב כזה או אחר להגיע להסכמות. כן. אבל לנו ברור דבר אחד, לא נוכל להגיד לתושבי הצפון לחזור לבתים שלהם אם הכוחות של חיזבאללה יושבים על הגדר כמו שהם ישבו לפני השבעה באוקטובר. חבר הכנסת דנון, אולי החשש הגדול יותר מבחינתה של ישראל בנקודת הזמן הזאת זה איזשהו ניסיון לקשור הסדר כזה בצפון למה שקורה ברצועת עזה. אפשר להניח שבידול הזירות הזה יישמר כמו ששר הביטחון חוזר ואומר פעם אחר פעם? תראה, לצערי הרב בפועל אנחנו רואים שמי שמכתיב את סדר האירועים זה לא אנחנו. אתמול מדינת ישראל כולה עצרה את נשימתה להמתין לתשובה של סינואר, כן עסקה, לא עסקה, זה לא אמור להיות כך. אנחנו אמורים להיות אלו שמכים, אלו שמאיימים, אלו שמפחדים מהם, ולא שאנחנו ממתינים לתשובות. ואותו דבר גם לגבי חיזבאללה. חיזבאללה הודיעו בתחילת הלחימה שהם עושים את המלחמה הזאת כהזדהות עם המאבק של החמאס ברצועת עזה, ומן הסתם, אם תהיה הפוגה, אני מניח שתהיה הפוגה גם בצפון. אני חושב שלא ירחק היום שבו אנחנו נצטרך להחליט על לוחות הזמנים, על התזמון, על ההיקף, ולא לרקוד לפי צלילי החליל של האויבים שלנו. אז אם אתה אומר שישראל היא זאת שצריכה לקחת את היוזמה ולא לשבת ולהמתין לעוד שעת פרסום תשובתו של חמאס בהקשר הזה, איך צריכה להיראות היוזמה הזו בנקודת הזמן הזאת? מה עוד יכול לעשות שלא נעשה עד עכשיו? קודם כל, בגזרה הדרומית יש עוד הרבה דברים שלא נעשו. אנחנו לצערי הרב שינינו את שיטת הפעולה שם, ומה שהצליח בתחילת הדרך כבר לא קורה. צריך לדוגמה עכשיו לפנות את רפיח מכל האוכלוסייה שם, לתת להם יומיים שיתפנו למחנות המרכז, לאזור החוף, ואז לפעול מול חמאס ברפיח. רגע, למה לא קורה? אומרים לנו שאנחנו קרובים לפירוק מוחלט של הגדודים של חמאס באזור חאן יונס, אז דומה שמבחינה הזאת צהל ממשיך ומעמיק את ההישגים שם. לא דומה, זה מה שקורה בשטח. קודם כל זה מבורך, אבל אתה רואה את ההבדל בין פעולה באזור מיושב לבין פעולה באזור שהוא עדיין יש בו עם פינית האוכלוסייה או לא. ולכן אני אומר, צריך לפנות אוכלוסייה כדי לפעול בצורה מסיבית, משמעותית. היום היינו צריכים שכל העולם, כולל תושבי עזה וכולל החמאס, היו מתחננים להפסקת אש ולעסקה. אני לא שומע אף אחד חוץ מאת הזעקה של משפחות החטופים ואנשים בישראל שבאים וזועקים שרוצים לדבר על עסקה. זה מראה שמשהו פה לא בסדר בהתנהלות שלנו. אנחנו צריכים להיות פחות רחמניים מול האויב, ויש לנו את הכוח לעשות את זה. יש לנו יכולות שלא הפעלנו עדיין. חבר הכנסת דנון, סוגיית הסיוע לרצועת עזה, הסיוע הזה בדמות אותן מסעיות ממשיך כל הזמן. גם הפרטים שאנחנו שומעים שוב ושוב על המעורבות של אונרה בטבח השבעה באוקטובר. מי המנגנון? מה המנגנון שצריך להחליף את אונרה ברצועת עזה? קודם כל, אונרה זה אירוע משמעותי שאני חושש מאוד שאנחנו הולכים לפספס אותו. כי מדינות תורמות, רוב המדינות שתורמות כסף לאונרה, החליטו סוף סוף שהן משעות את הכסף בגלל שהם ראו חומר מודיעיני שהוכיח להם שפעילים רבים, לא בודדים באונרה, לקחו חלק בתעשיית הטרור של חמאס. אם לא נפעל עכשיו בצורה נחושה, ונגיד שגם אנחנו מנתקים מגע לחלוטין מאונרה, הם יחדשו את התקציב. אני הייתי באו"ם 5 שנים, אני יכול להגיד לך מספר פעמים היו השיות וחזרה. לכן אנחנו צריכים כרגע להודיע שנגמר הסיפור הזה שנקרא אונרה, ויש חלופות אחרות. אחת מהן היא רשות הפליטים של האו"ם, שמטפלת בפליטים בכל העולם, בהרבה פחות כסף דרך אגב, הרבה פחות כוח אדם, בצורה הרבה יותר יעילה, אבל זה צריך לבוא מאיתנו. אנחנו צריכים להודיע לעולם קודם כל שתם הסיפור של אונרה. כי אם לא, עוד שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, הם יחדשו את התקצוב ואונרה יישארו שם. חבר הכנסת דני דנון, חבר ועדת חוץ וביטחון, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה רבה לך. תודה רבה.